שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה שוב שאלה שלכם. בעלי מכור למשחק בנייד, הוא לא יכול בלעדיו, הוא צמוד אליו, לפעמים אמנם זה על חשבון האישה והילדים, לפעמים כאשר הוא מפסיד הוא פורס בשאגות ומחלק כל חלקה טובה, אבל עדיין הוא אדם נורמלי, הוא אדם מיושב, הוא אפילו שומר תורה ומצוות. מה הבעיה? מה אני צריכה לעשות? האם לוותר על ההפרעות הקלות האלה במרכאות, או לחילופין לעשות משהו בכדי לעצור את העוול? שימו לב טוב יקיריי, הבעל הזה הוא אדם מכור. אדם שלא יכול להיפרד מדבר כלשהו נקרא באותו רגע מכור. כי כאשר השכל שלך מנווט אותך למקום אחר, והרגש, הידיים, הרגליים או ההרגל מנווטים אותך למקום אחר, באותו רגע אתה מוגדר כמכור. גם הבעל הנפלא הזה, שיכול להיות מושלם בכל דבר אחר, הרי שהוא מכור. כי אם זה בא על חשבון אשתו, על חשבון הילדים שלו, על חשבון מצב הרוח שלו, ואם הוא מפסיד במשחק, הוא מסוגל להיות עצבני ולחלות כל חלקה טובה, הרי שהוא מכור, הרי שהוא אדם שלא ברשות עצמו. ואדם שלא ברשות עצמו הוא אדם מסוכן. אין אפשרות להפסיק אדם מדבר שהוא מכור לו, אם לא עושים את זה הרגע, כאן ועכשיו. כאשר מדובר במכורים גדולים מאוד, כבר צריכים להעביר אותם הלאה לרשויות שיודעות איך לטפל בהם. אבל כאשר מדובר באדם שבמתחם הבית שלו, במתחם הנורמליזציה, קוראים לו לשיחה, יושבים איתו בצורה רצינית ומסבירים לו, זה או אנחנו או הם. מי שלא איתנו הוא נגדנו. אם זה לא נעצר כאן ועכשיו, ממחר נחפש יחד את הפתרון המורכב יותר. ובדרך כלל זה מצליח. כי אישה שבאמת אוהבת את בעלה, ובעל שבאמת אוהב את אשתו, יכולים יחד להסתכל זה לזו וזו לזה בעיניים, ולהתחיל התחלה חדשה. הצעד הראשון הוא להגדיר את זה כמכור. לאחר שאנחנו מבינים, מכאן כבר הדרך ליציאה הרבה יותר קלה וקשה. ואותו אחד שאומר לנו, אני לא באמת מכור, נשמח אם יוכל להוכיח לנו בשבועיים הקרובות איך הוא יודע לא לגוע במכשיר המסוכן הזה. ברוכים תהיו.